שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין הראשון בינואר 2021 לשביעי בינואר 2021. שנה טובה לכולנו. אני קודם כל רוצה להגיד שאני החלטתי להאריך את ה-50% הנחה על כל הקריאות ועל כל הקורסים בגלל הסגר, בגלל המצב, בגלל שכולכם אמרתם לי כמה זה עוזר וכמה זה עושה אותי יותר נגישה. אז הנה, עד ה-17 לחודש, הכל ב-50% הנחה, תנצלו את זה, תנצלו את זה. קורסים עכשיו בחצי מחיר. טפלו בעצמכם, תלמדו כלים חדשים, תנו מתנה למישהו, הכל אפשר בתשלומים בכרטיסי אשראי. אני ממש לא קטנונית בעניין הזה, ואתם גם כמובן תעזרו לי, האסטרולוגית, להשאיר את ראשי צף מעל המים הכלכליים הסוערים בזמנים אלו. אז כל הפרטים, בסיום של הסרטון, בשקופית. פה אני מדברת על מה שקורה בשמיים, האנרגיות האסטרונומיות, אסטרולוגיות שמשפיעות על כולנו. תזכרו שאנחנו מדברים על דברים שהם פילוסופיה סימבולית אנושית. אל תיתנו לשמיים לשלוט בכם. אתם יוצרים ויוצרות קטנים, ואתם מעל הכוכבים והמזל, ופה יש לכם את זה מאסטרולוגית. עדיין אנחנו כולנו שוחים במרק הזה ומתמודדים ומתמודדות איתו, לכן חשוב להכיר אותו ולדעת איפה אנחנו שוחים ושוחות כדי לשחות יותר טוב, אבל לא לשכוח שאנחנו בעלי ההחלטה והבחורה. אז אני חושב שקודם כל אלה מילים מצוינות לפתוח בהם את שנת 2021. Bring it home boys and girls וכל מה שבאמצע. האחריות האישית, הנה הגיעה העת שלה לזרוח. האחריות הקולקטיבית, החברתית, הנה הגיעה העת שלה לזרוח מחדש. אנחנו מתקדמים בצעדי ענק להכרה שאנחנו לא צריכים לשלוח אף אחד, אף אחד לעשות את העבודה שלנו שמה במערכות הממשל. אלא שאנחנו יכולות ויכולים לבד להחליט מה אנחנו רוצים ומה אנחנו רוצות. וכל מה שצריך זה דרג פקידותי, מקצועי, לא נבחר, שעושה את העבודה של הריבון ואת ההחלטות של הריבון. והריבון, זה אנחנו. כל העניין הזה של לשלוח גיבורים ואז לגלות שהם רק בני אדם, של לשבור אנשים אמיצים שבאו עם תחושת שליחות, של לגזול גם מאנשים שבאמת באו עם איזשהו רצון לשנות, את הגרייס שלנו, של האמונה בהם, כי לא משנה מי אנחנו נכניס לתוך המערכת הזאת, התוצאה תהיה דומה. אם אני מכניסה למתחנת בשר משהו, הוא יצא תחון. כל עוד השיטה עובדת ככה, שום דבר לא ישתנה באמת, וזה לא משנה איזה פתק אנחנו נשים באיזה קלפי. ולכן באמת אנחנו מתקדמות ומתקדמים בצעדי ענק, להבנה שיעל מהרצליה וזיו מרחובות ודניאל מנתיבות ומרים מרמת הגולן, כולם מיודעים מספיק וחכמים מספיק ואחראים מספיק לבחור את עתידם. והרי יש לכולנו מכשירים אלקטרונים שקוראים לנו את העין וקוראים לנו את האצבע. למה אנחנו לא יכולים להחליט לאן התקציבים ילכו? לאן המדינה תלך? לאן אנחנו נלך? לאן העולם ילך? למה אנחנו צריכים אנשים אחרים שייצגו אותנו? אז זאת שאלה שאני ארצה שתהדהדו בה ב-2021. ואני אישית כועסת כשאומרים לי שאני לא טובה מספיק בשביל להחליט בעצמי. מה איתכם? אז בואו נדבר על השבוע הזה. בואו נדבר על השבוע הזה ועל מה שקורה בשמיים. קודם כל, ביום שישי ה-31 לחודש, היה לנו במדויק את מרקורי במשושה לנפטון בשמיים. זו השפעה שעדיין אנחנו ממשיכים להרגיש לאורך השבוע, והיא השפעה שמספקת המון השראה. היא יכולה לעזור לנו אם אנחנו משתמשים בדמיון שלנו. היא יכולה לעזור לנו בתקשורת רגשית, בתקשורת שהיא יותר אמפתית וסימפתטית,
אבל היא גם יכולה להביא איזשהו פסיביות ודחיינות והתענגות בחושי במקום הליכה קדימה. יום שבת הוא בסך הכל יום מאוד נעים שקצת קשה לעשות בו יותר מדי דברים. זה טוב ליהנות ביום שבת, לא הייתי רוצה שתעשו שום דבר אחר. זה זמן מצוין, ילדים וילדות, לאהבה, לסקס, למגע, לחגיגה של החיים. ביום ראשון, השני לחודש, הדבר הזה פחות או יותר ממשיך. כלומר, אפילו שאנחנו בסגר, אפילו שאנחנו... יש איזושהי אווירה כלילה. כלילה באוויר. Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air, every sight and every sound. בקיצור, נראה לי שיש משהו גם באור שחוזר לחיים שלנו, בחום שחוזר לחיים שלנו, בתקווה שחוזרת לחיים שלנו, שככה מעוררת את היצרים והחושים, וכמובן שגם האספקטים בשמיים עוזרים לנו מאוד. ביום שני זה יום מצוין להתחדשות, לעשות דברים שלא ניסיתי אף פעם, לקחת דברים לכיוון שונה ואחר, להיות גמישים. יום שלישי הרביעי לחודש, יש לנו גם את מרקורי בצמידות לפלוטו. מרגישים את זה כבר מתחילת השבוע, נרגיש את זה גם אחרי, גם שבוע הבא הוא נצמד לשבתאי. זה זמן קודם כל של גילויים וטרנספורמציות ותובנות עמוקות וחשיפות בנושאים תקשורתיים. וזה יכול להיות גם זמן של תקשורת דרמטית, עמוקה, אינטנסיבית, חס וחלילה גם פוצעת או אכזרית. וההליכה של מרקורי לכיוון שבתאי שבוע הבא אומר שמה שאנחנו נחשוף השבוע, מה שאנחנו נראה השבוע ונוציא לאור השבוע, כדאי שנחשוב טוב איך אנחנו עושים את זה, באיזה מילים, והאם זה בא ממרירות או אכזריות או נקמה או ציניות, כי יש כל כך הרבה ציניות באוויר שאתם לא מאמינים, כל כך הרבה סרקזם מהמצב, או שבאמת יש פה משהו שבאמת יכול לעורר טרנספורמציה טובה שעובד עם החושך והופך אותו לאור. כלומר, לשים לב לא לעשות נזק עם התקשורת שלנו בימים האלה. יום רביעי, יום שלישי הרביעי לחודש הוא יום קצת ליטרגי, כלומר חסר אנרגיה, קצת מבולבל. יום רביעי החמישי לחודש, ונוס במשולש ונוס במשולש למרס, בעצם זה חלק מהמשולש הגדול שהרגשנו עם הירח ביום שבת שדיברתי עליו. המשולש המדויק הזה בין ונוס למרס, שוב זמן לחגוג את החיים, סקס, אהבה, אוכל, שתייה, האנרגיה של החיים מתגברת. אבל זה גם יום רגיש, כי הירח במולדות לחירון, ולכן נשים לב במיוחד בעניינים רגשיים, אינטימיים ומשפחתיים. יום חמישי, השישי לחודש, מרקורי מרובה למרס, אנחנו כבר מתחילים להרגיש את זה, זה במדויק יותר מאוחר לאורך השבוע, זמן של אג'יטציה, של עצבנות, של חוסר שקט, של חוסר מנוחה, של תקשורת שיכולה להתלהט מהר, אפשר להתעצבן יותר בקלות, סטרס וציניות כפי שאמרתי. אז לשים מאוד מאוד לב לזה בתקשורת הבין אישית שלנו עם אנשים ועם עצמנו. הירח באותו יום, השישי לחודש, גם מרובה לפלוטו, אז זה מגביר את האינטנסיביות, ואנחנו כן מתחילים ביום הזה השפעה שתלך איתנו זמן ארוך קדימה של יופיטר משושה לחירון. מה זה ארוך? שבוע פלוס. יופיטר משושה לחירון, שעוזר לנו מאוד לרפא, להשלים, לסלוח, להמשיך הלאה, לשחרר. איזה כיף לנו. וזה מביא השראה וריפוי. Good for us. יום שישי השביעי לחודש, השמש במשושה לנפטון. זמן מעולה ליצירה, זמן מעולה לצאת לטבע, זמן מעולה לפעילויות רוחניות או שמשתמשות בדמיון, מוזיקה, אמנות, כל הדברים האלה. שבת, השמיני לחודש, מרקורי כבר נצמד לשבתאי, מרגישים את זה חזק כבר, זה יכול לתת קצת עצירה של הקצב, תחושה שדברים קצת נתקעים, שצריך רגע לחשוב שוב.
וזה עת של מבחן למילים שלנו ולרעיונות שלנו ולתכנון שלנו קדימה, לניווט שלנו קדימה. אני רוצה להזכיר לכם את כל ההנחות, תשתמשו בהם, זה עד ה-17 לחודש, וכל הפרטים בסוף הסרטון. תשתפו את הסרטון הזה, תגיבו אליו, זה חושף את זה לעוד אנשים, ותודה לכם שאתם עושים את זה. כאן יהיה פיילר, להתראות.